שלום לכם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לעשירי ביוני 2016. אנחנו פותחים את הבוקר עם ירח שעדיין נמצא באריה, והוא יוצר T-square עם מרס ומרקורי על הבוקר. זה בוקר שבו, בכלל, כל היום הזה, הוא יום שבאמת תרשו לעצמכם לקחת אותו באיזי. ממש להיות קלים עם עצמכם, להיות קלים עם אחרים, להיות רכים, לא להתרגש מדברים, כי כאשר יש לנו מרובה למרס ומרובה למרקורי, בין הירח מרס ומרקורי, אנחנו יכולים ליצור המון מתח. מתח שהוא מנטלי, מתח שהוא נפשי, מתח שהוא עצבי, ואנחנו יכולים גם להיכנס, תזכרו שחלק מהטיסקו הזה היא מולות בין מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, למרס, אל המלחמה. לא זמן טוב להיכנס לוויכוחים, לא זמן טוב להיות צודקים, זמן טוב להיות חכמים, כפי שאמרנו כבר לפני יומיים, ממש ממש להיות רכים עם עצמכם ועם אחרים היום, לפחות בבוקר, כי זה יכול להיגמר או בפגיעה, יש 150 לחירון, או בתחושת החמצה, הירח הופך להיות שחור מהשעה 10 בבוקר ועד השעה 5 אחרי הצהריים, והכל נהיה יותר שקט. זמן מצוין, פשוט לנוח, לחדש בטריות, זמן טוב גם כן, להיות עם עצמכם, לחשוב על דברים שהם יותר פנימיים, יותר רוחניים. זמן טוב להיות בו בטבע. לא זמן טוב להתחיל פעילויות חדשות, לא זמן טוב לרוץ בו קדימה. ואז הירח נכנס לבטולה, נעשה את כולנו גם יותר ביקורתיים מהרגיל. לכן, עוד פעם אני אומר, תהיו מאוד עדינים ורקים עם עצמכם ועם אחרים היום. הלילה הזה יהיה יותר מעניין, זה בטוח. המרובה המשתנה הגדול שנמצא בשמיים כבר פחות חזק ממה שהוא היה, אבל הוא עדיין מעייף. כל הנדנודים בין הצדדים המוכרים שכבר דיברנו עליהם, בין חופש לבין הצורך ביציבות ואחריות, בין חוסר הביטחון שלנו, הצורך שלנו בייצוב רגשי והתקדמות קדימה והתגברות על דברים. בקיצור, הרבה דברים משתנים ובתוכם גם אנחנו. יום של איזי, יום של התנת בטריות, לא לקחת עצמכם ברצינות גדולה מדי, לא לקחת אחרים ברצינות גדולה מדי. שיהיה לנו יופי של סוף שבוע, תודה שהקשבתם. להתראות.